חולף כאשר אנחנו עכשיו התוכנית, כל בטוח, פיננסים, בטוח ומה שביניהם עם אשר לב. בוקר טוב לכולם וגם ערב טוב. בוקר טוב וערב טוב לכולם. שלום לכם צופים ומאזינים יקרים, נמצאים איתנו היום בשידור גם פאר וגם עדי, ככה אנחנו מרוויחים שני שדרנים ביחד, ומתכבד להציג בפניכם את האורח שלנו, הרב ליעד אוריון, הרב הקהילה שלנו. שלום שלום. בסך הכל לפני שעתיים נפרדנו אחרי דף יומי ביחד, אחרי שאתה מלמד ואנחנו מקשיבים, אבל עכשיו אנחנו מקשיבים בשנית, אז קודם כל מזל טוב, הערב זה יום ההולדת שלך. תודה רבה. מזל טוב, בדיוק קראתי היום שמצווה לפרסם יום הולדת, זה מראה לבן אדם ככה מה הוא עשה במהלך השנה, מה הוא תכנן לשנה הבאה, זה יצא לנו ממש ככה ממש טוב. ואנחנו מגישים היום תוכנית נוספת ברדיו מודיעין, שפונה לחלק גדול באוכלוסייה שהנושא ההלכתי והנושא הדתי מאוד מאוד חשוב להם, בטח בדברים שאנחנו מתעסקים בהם. והתורה, למי שמאמין יודע שהתורה היא תורת חיים, זה לא רק מצוות מותר אסור, אלא בכל דרך בחיים אנחנו משתמשים בתורה בעצם כדי להבין מה אנחנו צריכים לעשות. אז הרב ליעד, ככה נדבר היום על פרוסבול ועל היתר מכירה ועל ריביות, מה מותר ומה אסור ומה עושים את ההשתדלות בביטוח חיים ומה לא עושים. נמצאת אצלי כמובן שירה, שהיא ככה תלווה את השידור גם כן ותדבר על הדברים המעניינים בדילמות שיש לנו בביטוחים מול הלקוחות שלנו. ולאחר מכן יתארח אצלנו דניאל שפקס, שהוא ידבר על קרנות כשרות, לא רק אוכל כשר ולא רק הדברים כאלה הם צריכים להיות כשרים, אלא למי שמאמין אז גם כן קרנות פנסיה, קרנות השתלמות, יש להם מסלולים כשרים, מה מותר ומה אסור. אבל כמובן שנתחיל בשיר, ובחרתי הפעם את השיר יעלה יעלה של אנסם מבל, הרב זה בשבילך במיוחד. גם בחג אפי יבוא ד
אשב על קני. טוב, יעלה יעלה בואי לגני. שלום הרב ליעד. שלום שלום הרב. מה שלומך? אז הרב ליעד אוריאן, נכון? הוא רב קהילת כל יהודה, אנחנו עומדים לאף יומי כל יום ביחד. אני רק מתקיד בשאלות ובהערות. נחוש ומור. אבל את השאלות, את הלימוד הוא מלמד. לפעמים שהוא לא נמצא, אז אני מנסה. הרב, אז מזל טוב ליום הולדת. תודה רבה. גם בביטוח יש גיל ביטוחי, והגיל ביטוחי זה ברגע שבן אדם עובר את החצי שנה ויום אחד, אז הוא קופץ בגיל. אבל בוא, אתה תתייחס לגיל האמיתי, שזה היום יום הולדת, ראש חודש. והפעם אנחנו רוצים לדבר איתך ככה על העניינים ההלכתיים. בביטוח יש גם את הנושא של הביטוח, כן לעשות ביטוח או אסור לעשות ביטוח. אבל בוא ניקח את הדברים הפשוטים. אדם לוקח הלוואה מהבנק, וכתוב שלא תהיה לו אסור להלוות בריבית, ובכל זאת העולם העסקים לא יכול להתנהל בלי שירוויחו משהו בדרך. הלוואי והיו רק מרוויחים משהו, אבל עדיין. אז איך עושים את זה מבחינה הלכתית? והאם הלוואה בריבית שיש יותר לבנקים, האם גם מותר לאדם פרטי שמלווה בריבית לעשות את זה? אז שאלה מצוינת. אז קודם כל, מבחינה רוחנית, התורה אסרה את הריבית, כי זה מעיד על חוסר אמונה. היום חושבים ש... חוסר אמונה במה? חוסר אמונה בהשם, במי שנתן את הכסף. ולמה? שלא יחזיר? לא. היום חושבים שצדקה, כמו שאשר הוא יושב ראש ועדת החברה והחסד בקהילה. אז הוא עושה כל מיני גיוסים, עושים מנות לקראת חגים. אבל צריך לדעת, בתורה, הלוואה זו גם מצוות עשה. זה נראה לנו כאילו צדקה זה מצוות עשה, והלוואה זה בתחום הביזנס. אבל זה לא נכון, בתורה, הפוך. הלוואה יכולה לחשב יותר מצווה מאשר צדקה. למה? כי בצדקה יש את ממד הבושה. ובהלוואה, קח 1,000 שקל, תחזיר לי. אז יש בזה יותר שחרור, יותר, זה נעשה בצורה נעימה.
ובכל זאת הקדוש ברוך הוא אומר, אם כסף תלווה את עמי, לא תהיה לו כנושך. אל תחשוב שזה בגלל שזה הלוואה, תוכל כמו בסחירות בית לקחת את הבנפיט, את הרווחים. לא. תאמין שאתה היית סך הכל פקיד. קיבלת את האלף שקל האלה לצורך הלוואה, ולא לצורך מימוש, אתה לא אדון על הכסף. לכן הלוואה, למשל, אסורה ליהודי ומותרת לגוי. כי הלוואה זה לא רמאות. אלא מה? בתוך אנחנו אחים, יהודים, לא מלווים בריבית אחד לשני. אבל כלפי הגויים, למה שלא נעשה קצת ביזנס? אין בעיה. זה במובן ההצהרתי הראשוני. האלה מה? כמו שאתם אומרים, החיים שלנו הם חיים של השמיים. זה לא כמו פעם. היה לך 7 גמלים ו5 כבשים, יכולת לקנות איזה כמה תבועה בחליפין. הדור השתנה, הבית עולה היום 4 מיליון שקל. זה לא שאתה בונה עם הילדים שלך בית. אז חייבים ללכת לעניינים של הלוואות, והבנקים רוצים ריביות. איך מסדרים את הדברים ונשארים אורתודוקסים? אז כבר בתלמוד, לפני 2000 שנה, יש איזה פטנט שנקרא היתר עסקה. היתר עסקה בעצם מאפשר לנו להגדיר את שני הצדדים, דיינו את המלווה והלווה, כשותפים. וזה בעצם חידוש גדול, שהרי מחירי הנדלן רק מרקיעים שחקים. הבנק היה יכול לתפוס את הראש ולהגיד, רגע, אני לא מבין. אשר, למה אני נותן לך הלוואה של משכנתא 3 מיליון? אני כבנק יגייס את הכסף ויקנה את הדירה שלך. נכון? שאלה לגיטימית. אז ווין ווין. ווין ווין. בעצם, אז אשר אומר כן, אבל אני רציתי לקנות את הדירה הזאת, את הכתובת זו וזו. אין בעיה. אנחנו נלווה לך, אבל בעצם זה שותפות. מחיר הבית יעלה במיליון שקל. אנחנו לא נרצה ממך 0.5 מיליון, נרצה ממך על ידי שאתה, אנחנו נוותר לך על חלק מהסכום, ניקח רק 7%. ככה זה בעצם עובד היתר העסקה, להפוך את השותפות למכילה של חלק מהחוב, ולא כהגדרה של הלוואה שממילא זה ריבית. כלומר, הריבית לא מבטאת במובן הזה את הפחד מלא לקבל את הכסף, אלא חלק מההשקעה. סוג של רווח לשני הצדדים. נכון, נכון. מעניין. מתרגמים את זה כשותפות, זאת אומרת, יש לה סמנטיקה משמעות. זה לא לווה ומלווה, זה שני משקיעים שנכנסים לתחום. מה זה יוצר אבל? זה יוצר את ההגדרה הזאת יותר קשה למימוש כשאני קונה הלוואה, כן? שאני לווה מהבנק כדי לצאת לחופשה עם הילדים. אם אני יוצא לחופשה עם הילדים, מה הקשר שותפות ברווח? איזה רווח יכול לצאת מהחופשה? לכן זה לא כל כך פשוט לקחת הלוואות לאקסטרה, לקצפת, לשמנת, ולא הלוואות עסקיות כלכליות. בכלליות זה טוב גם לכל אחד. כן, אמת. אבל זאת אומרת שאתה אומר שזה כלי שקיים, אבל לא צריך לדעת מתי להשתמש את זה. הבנתי. עכשיו הרב, אם אני כאדם פרטי שרוצה להלוות לבן אדם כסף, אני יכול להשתמש באותו היתר עסקה שקיים? שאלה מצוינת. יש בבנקים, עם כל הקשיחות הזאת, דווקא איזה מימד הלכתי יותר קל, כי בנק זה חברה בעם. בנק זה חברה שבעצם אתה יכול לומר, איפה כתוב בתורה שחברה מקיימת מצוות או עוברת עבירות. כן, למשל, אם הבנק לא ישלם לעובדים שלו בזמן, האם הוא יעבור על בלטלין? אסור להלין משכורת, צריך לשלם את המשכורת בו ביום לפי הלכה. מנהל בנק, מנכ"לית משרד החינוך, היא תעבור איסור שלא להלין את המשכורת במידה שמתעכבות המשכורות. אם ישכחו חמץ בפסח, שהחמץ חייב לחברה, מי יעבור בבל יראה ובל ימצא? כיוון שזה ישות משפטית ולא אדם, והתורה ציוותה אותנו מצוות ועבירות על בני אדם, ממילא יש לבנק פה איזה קצת בריחה מכל התחום הזה של מצוות ועבירות, ועל זה גם מסתמכים הפוסקים שאומרים לעשות את הריסקה. לכן לשאלתך, ברגע שאני עושה את זה מול אדם פרטי, אז העבירה או המצווה יותר נוכחת. שהיתר עסקה פחות יתפוס, אבל אם אני חברה בעם, אני יכול. החברות נהנות מההפקר קצת. כן, אני בעל חברה, ובאמת זה, אז אני יכול באמת לעשות להלוות לבן אדם כסף ולקבל זה. זו הסיבה שהקימו את החברה בעם, בגלל שבני אדם לא יכלו לעמוד באחריות הפיננסית. למרות שהיום זה לא משנה, יש הרמת מסך ומחתימים אותך על כל דבר. אבל רק, אני אומר, זה לא סגר את הדלת לגמרי. אם אנחנו כן עושים את זה בצורה נכונה, אפילו כשני אנשים פרטיים, עדיין אפשר לעשות את הריסקה, אבל בממד הכלכלי. לא כהלוואה עם ריבית. זוג של שותפות, זוג של אחריות. ואני
ברמת העיקרון גם כשאדם פרטי מלווה כסף הוא מרגיש שותפות, כי לא בטוח שהחבר יחזיר לו את הכסף, אז הוא יהיה שותף איתו לפחות. אתה יכול לומר יותר מזה, שלח לחמך על פני המים. בעצם כל הלוואה יוצרת אולי יותר כימיה, יותר הזדהות, חברות, שאולי גם שמור לי ואשמור לך שהוא יעשה לי. דרך אגב, גם זה עלול להיות ריבית. יש מה שנקרא ריבית דברים. מה זה ריבית דברים? תודה. מקודם לא הייתי אומר, לא הייתי סופר את הבן אדם, סליחה על הביטוי, ועכשיו אחרי שהוא הבא לי, כבודו, ישב, זה אסור לעשות מבחינת תקנת חכמים, כי זה ריבית דברים. אתה החזרת לו את האלף שקל, פלוס כמה מחמאות. זה מה שכנסה לא רוצה חלק. זה בסדר. הרבה פעמים היום, בציניות של היום, שאתה אומר לבן אדם תודה רבה, זה לא באמת את זה, אני מקווה לומר לו תודה רבה, זה בסדר. הרב, השנה זה שנת שמיטה. יש לזה השלכות כלכליות מאוד גדולות, למי ששומר שמיטה, וגם לזה, למעשה, התורה היא תורת חיים, אז יש הרבה דברים שמצאו להם פתרונות, יש יותר מחירה, כמו מחירת חמץ, כמו יותר מחירה בשנת שמיטה, כמו תקנה שהייתה של פרוס, בתקן נדבר עליה, ואני רק רוצה לספר לכם שגם למורים יש שנת שבתון, וכנראה זה לא כל כך מספיק להם, אז זה גם שביתות באמצע. אז בשבוע שעבר שהייתה שביתה בגני הילדים, אז שאלנו את הנכד שלי למה הוא לא הלך לגן, אז בניה אמר כי זה שנת זה שמיטה. הוא חיבר בין השמיטה לשביתה והכל היה בסדר, אז הוא... אז היה לו שנת שמיטה, אבל בכל זאת, הרב, אנשים מלווים כסף, שנת שמיטה שומטת, פורעת גם את החובות, אז איך עושים שלא למעשה שאנשים ימשיכו לעשות עסקים? אז בואו נדבר קצת על הפרוס. מצוין. אז לפני זה אני רוצה רגע לדבר במקרו כלכלה, בסדר? התורה מאוד מאוד סוציאלית, מאוד רוצה שוויון הזדמנויות, ושלא יהיה עשירונים עליונים ועשירונים שנמצאים מאוד למטה, ולכן התורה עושה שתי פעולות. איפוס בשנת יובל, ואיפוס קטן יותר בשנת שמיטה. ביובל, כל הנדלן שמכרת חוזר אליך, שזה מדהים. כן. היום אתה יכול למצוא אנשים עם 10 דירות, ואנשים אחרים שבקושי משלמים שכירות. זה שנחלת אבותיך חוזרת אליך, זה קודם כל מאפס את הנעמד פעם ב-50 שנה. זה דבר מדהים ביובל. שנת שמיטה, התורה לא עושה איפוס עד כדי כך, אבל התורה אומרת, לפחות אני מאפסת את החובות. אנחנו במסגרת בית הכנסת יוצאים לאנשים, נפגשים אנשים שהם בחובות, פשיטת רגל, ואנחנו, מה בני אדם מתחננים? רק תשאירו אותי על אפס. מכאן אני אסתדר. אז הרבה פעמים האנשים שלא לא יודעים להסתדר, אז עוד פעם יוצאים לעצמם את החובות. נכון, אבל אם הם מודרכים בצורה נכונה ומקבלים ליווי, הם יכולים לצמוח. בלי הגיבנת שיש להם מהשנים של הפשיטת רגל. מה שהתורה עושה פעם ב7 שנים, מאפסים את כל ההלוואות. היית חייב כסף זה, אתה לא חייב לאף אחד. תתחיל את החיים מההתחלה. זה מבחינה אוטופית. רק מה קרה? ראו חכמים שפשוט הפסיקו להלוואות. בהתקרב שנת השמיטה, אנשים אומרים, רגע, אני מלווה לך, ובעוד כמה חודשים מחיקה, תודה רבה. אני קיים מצוות אחרות, סוכה, קיים מצוות תפילים, לא רוצה את ההלוואה. ראה הלל שנמנעו להלוות, הרי כל מה שהתורה באה היא כדי לקדם את המעמד הסוציו-אקונומי הנמוך, ואנשים פתאום התחילו להתאכזר. אז הלל אמר, בסדר, אנחנו נעשה כזו תקנה שלא תשמט את כל החובות. וככה הוא תיקן פרוסבול שבעצם מעביר את החובות לבית הדין, וכמו שדיברנו מקודם על חברה בעם, שבית דין זה ישות משפטית אחרת מאשר אדם פרטי, וככה החובות יכולים, ההלוואות יכולים להיגבות, ועניים יכולים לקבל קצת אשראי וקצת חמצן גם בשנת השמיטה. יפה, זאת אומרת שהפרוסבול נחתם בסוף שנה. בסוף השנה, נכון. זאת אומרת, אנחנו נמצאים עכשיו באלף תמוז, יש לנו 3 חודשים לכל מי שילווה כסף לעשות פרוסבול, כי באמת שיוכל לעמוד בהלכה. ובכל זאת, ממליצים, כן תיקח הלוואה אחת שתמחק אותה. דיינו לא לבוא ולנצל את התקנה הזאת, כנס לפסיכולוגיה, כנס לרצון השם, לרוח ההלכה, וכן תקיים בשנה הזאת איזה משהו סוציאלי מיוחד שלא היית מקיים. כמו שמכירת חמץ נועדה לעסקים, אבל לא חייב שכל אחד שיש לו 5 פיתות, זה אשר אותם במקפיא ולמקום. אבל איך זה קורה בפועל? כלומר, אמרנו לפני, בתחילת השידור, דיברת על זה שאין הלוואות בין יחידים, או שיש ללא ריבית. יש ללא ריבית. אז ללא ריבית וגם ללא החזר אולי? בדיוק, בשנת שמיטה גם לא יהיה החזר, לא רק שלא תהיה ריבית. זה לא רק הריבית, זה גם ההחזר. כן. אבל ככה, מילה לסיום,
הרבה פעמים אנשים אומרים לי, מה אני צריך ביטוח חיים, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, ואני תמיד מדבר על ה... אנחנו נדבר על זה קצת יותר בהרחבה בסוף, אבל אני רוצה ככה איזה מילה שלך ככה לסיכום, לפני שנשמע את אישי ריבו עם סיבת הסיבות. גם באחת הלידות, אז אשתי ככה נכנסה, ותמיד יש את הדילמה לנשים, לקחת את הפידורל, לא לקחת, יש בזה כמה צדדים, לא ניכנס לזה כי זה לא נושא התוכנית, אבל אחת הנשים שם במחלקה אמרה, לא לקחת את הפידורל, למה? כתוב בעצב תלדי בנים, והפידורל ממעט את העצב, אז הרופא שהמנה, תשובה מאוד חכמה שאהבתי אותה, ניקח אותה אלינו, אומר התורה אפשר לקרוא אותה כל שנה בקריאה חדשה, לא בעצב תלדי בנים, אלא בעצב, ואת הזריקת הפידורל, אנחנו מכניסים לתוך העצב בעמוד השדרה. תראה, מי שמגדל בנים, העצב לא נגמר בליקה. צער גדל בנים, אז בעצב, זאת אומרת, ומה אני לוקח מפה? הרי הטכנולוגיה היא... אנחנו משדרים פה ברדיו, בתפוצה, למאות אנשים, וזה שידור שנשמר לשנים. אז מה, נתנגד לזה? נגיד לא, צריך ללמוד מדפים גלויים. מה? להדליק מדורה. להדליק מדורה ולשבת. לא, אנחנו נהנים מהטכנולוגיה. אז למה לא שתהיה טכנולוגיה בשירות ערכים, בשירות... אז לכן, העניין הזה של ביטוח חיים הוא בהחלט השתדלות נכונה, כי היום הכל יותר יקר. פעם שיכולת לסגור בקלות, היום מוות או חס וחלילה הפציעה זה דברים של מיליונים, מי יכול לממן תרופות כל כך יקרות? לכן ההשתדלות של הבן אדם, אפילו כמעט חיוב לדאוג ולא ליפול כנטל על הציבור, היא לעשות את הביטוחים האלה כדי שנהיה חברה יותר משוחררת ונפנה את הכסף באמת לדברים שהם נצרכים. ולא נזדקק לידי הבריאות, אז קודם כל רב תודה רבה לך. תודה לכם. אנחנו בשבוע חופש אז אני אמשיך ללמוד אבל לא איתך. אבל סיבת הסיבות של אישי ריבו, אז אנחנו נשמע את זה, ותודה רבה לך. תשיב בי את הרוח, תוריד ממני את הגשם, היה לי ים זמן לנוח, התרגלתי קצת בעצם, במרחב הפתוח רואים באופק את השמש אין ספק אני בטוח בסוף עוד תתבהר הדרך פתח לנו שערי אמונה שערי הבנה שאין לנו מלך אלא אתה סיבת הסיבות עילת העילות, נורת העילות ורק לך נאה להודות על כל הימים וכל הלילות
כן, אז קודם כל תודה רבה לרב ליעד שככה דיבר איתנו קצת על הדברים שהם מבחינה הלכתית מאוד עוזרים לנו ועוזר לרוב האנשים שצריכים את זה. והנה נמצאים לידינו פה עכשיו אורחים שלנו, האורח שלנו דוב שפקס. דניאל שפקס, אתה רואה? שיננתי את השפקס ולא את הדניאל. CFP מנהל החטיבה הפיננסית בהרשוביץ פתרונות. חמיב, חנוך, הוא סוכן מאוד גדול, מאוד ותיק, אנחנו גם עובדים בשיתוף פעולה בתחום של גני הילדים, ואני מוקף פה באנשי פיננסים, גם שירה ברשר, היא אשת הפיננסים שלנו במשרד, בניהול הסוכנים, וגם בנושא של ייעוץ פרישה, אז ככה שהיה לנו פה שיח ככה מאוד מעניין. אז דניאל, ספר לנו קצת ככה על עצמך, לפני שנדבר על התכלס. האמת היא, אמרת את הנקודות, אני CFP, CFP זה מתכנן פיננסי, רישיון בינלאומי, אני כבר 15 שנה בתחום, הגעתי מעולם ההשקעות, עבדתי בבית השקעות, הגעתי לסוכנות בעצם של חמי, כמו שהזכרת, של חנוך, להקים את החטיבה הפיננסית. הוא אמר שצריך לקחת את תחום הפיננסים למקום אחר ולא להיות רק בביטוח, כי הפיננסים זה מה שמוביל היום, ומאז אני שם. יפה, יפה מאוד. לא אשאל איך זה לעבוד בתור משפחה, אבל נשאיל את זה לזמן. נאתגר, אבל... נאתגר וטוב. מה הבעיות ההלכתיות שיכולות להוות בעיה בשוק ההון? הרי זה שוק ההון וזה תורה, למה יכולה להיות בעיה בכלל? לא חסר בעיות. נתחיל מהדבר הפשוט ביותר, ריבית. ליהודי אסור לקחת ריבית. כן, דבר. וממילא אם אני נותן הלוואה למישהו והוא משלם לי כסף ריבית, כמו שאני רוצה, כשאני משקיע בשוק ההון, אני קניתי אג"ח, לדוגמה, איגרת חוב זה בעצם הלוואה לחברה. יש שם גם מכשירים שעושים את זה עם בן אדם פרטי. אני נותן לו הלוואה, אני מקבל ריבית, זה הבעיה הראשית, זה אבל פשוט וכולם מבינים. האג"ח בשנה האחרונה לא בדיוק קיבלנו. זה לא כל כך בעיה היום. לא היה להסגיר מה... כן, אבל עכשיו זה מתחיל להיות מעניין כבר, האג"ח מתחיל אחרי הירידות. כמובן יש איסורים של שבת, אם אני מחזיק מניה, מניה זה בעצם בעלות על חברה, זה אמנם בעלות קטנה, אני מחזיק שברירי אחוזים אולי, אבל אני בעצם חלק מהבעלים, אם אני בעלים של חברה, אני צריך שהיא לא תעבוד בשבת, שאני לא אקבל רווחים מהרווחים. החברה עצמה לא צריכה לעבוד בשבת. נכון, מבחינתי, אני הרי לא אסור לי לפתוח את העסק שלי בשבת. אם היה לי חנות, היית מבינה שאני לא פותח את זה בשבת. אז ככה אני גם לא יכול שאם אני מחזיק איזה מניה מסוימת שהיא תעבוד בשבת. לא חסר איסורים נוספים, אני לא אמכור חזיר, ואני לא חמץ בפסח, ואני לא יודע מה, לא חסר בעיות. כל איסורי התורה יכול להיות היום בחברות. זאת אומרת שאם אני משקיע בחברה שלכאורה לא שומרת שבת, ואני כאדם דתי, יכולה להיות בעיה. נכון. או שזה לכאורה נבלע במהלך כל השבוע הרבה פעמים, זאת אומרת, זה לא שהחברה הזו עובדת רק בשבת. הנקודה של נבלע זה לא בדיוק פשוט. בעיקרון אם אני הייתי מקים חברה, ביחד עם שותף גוי, אז אפשר באמת לעשות בהתחלה מבנה שהוא מרוויח את הרווחים בשבת, ואני לדוגמה בראשון, ומישהו אחר בשלישי, וככה לחלק את זה. אבל כשאני היום נכנס לתוך חברה קיימת, ואני בסך הכל איזה שבריר מסוים מהבעלים, אני הרי לא יכול להציף שם תנאים כאלה, בפועל רווחים שיהיו בשבת יגיעו אליי. אז זה בכלל. אז בעצם הפתרון זה רק המסלולים הכשרים? ומה זה מסלול כשר? תסביר לנו. אוקיי. מסלול כשר זה בעצם מסלול מפוקח, מפוקח הלכתית. בשביל בעיית הריבית יש פתרון הלכתי שהוא יותר עסקה, פתרון שקיים כבר מאות שנים. כן, דיברנו על זה מתחילת השידור. יפה, אז כבר יודעים מה זה. אז ברגע שיש לנו יותר עסקה, אני בעצם שותף ברווחים, אנחנו בעצם מתחלקים וזה לא ריבית. זה הפתרון של הבעיה המרכזית. אפשר לרכוש אג"ח ביתר עסקה? כן, הרבה אג"חים היום, יש רשימות שלמות אצל גופי הכשרות. של אגרות חוב, של יש להם יותר עסקה, שאפשר לרכוש אותם, זה מי שרוכש לבד. אם אני הולך למסלול מפוקח, שמפה התחלנו לדבר, אז בעצם מבטקו שכל האגרות חוב שנמצאות שם, יש להם יותר עסקה. החברות שנמצאות שם, אין להם בעיות של איסורי שבת וכדומה, או שזה עובד דרך מכשירים אחרים. יש כל מיני מכשירים סינתטיים, יש תעודות צהל. העולם הזה קצת נעלם היום, זה נהפך לקרנות צהל, אבל תעודות צהל או... שעוקבות אחרי... בדיוק, הם עוקבות אחרי מדדים, בעצם יש איזו חברה שהתחייבה לי למשהו, היא לא התחייבה להחזיק את המוצר הספציפי. אז אתה בעצם לא מחזיק את המוצר, אתה רק עוקב אחרי המוצר, ואז... בדיוק. אני צריך שיהיה לי יותר עסקה, אמנם מול החברה הזאת, שהחברה הזאת לא תעשה את זה בשבת, אז אבל... אז בצורך העניין מסלול כמו S&P? S&P 500 זה באמת מסלול שלאחרונה קיבל כשרות.
זה לא מחייב שאין בעיה איתו. אם קונים אותו דרך המוצרים המובנים האלה, דרך כל המכשירים, אז אין בעיה איתו. אבל אם אנחנו נקנה אותו ישירות, כל ה-500 חברות, יכול להיות שיהיה... לא, בסדר, אם אתה קונה עוקב מדד, אין בעיה, כי זה עוקב מדד. זאת אומרת, עניין מה שאתה אומר, שזה לא מספיק שלבית ההשקעות יש את העסקה, אתה צריך שגם על המסלולים שבית ההשקעות האלה משקיע בהם, גם להם, זאת אומרת, לאותם מסלולים קשרים, צריך שגם למסלולים או גם לקרנות עצמם יהיה יותר עסקה. לא רק אם חברת הראל או חברת מור או כל חברה אחרת, יש לה יותר עסקה, סביר נניח, כי היא רוצה לעבוד עם אוכלוסיות כאלה או אחרות, אבל זה לא מספיק. גם צריך שהכלים או המכשירים, גם להם יהיה יותר עסקה. זו פרשנות מאוד יפה. בדיוק, זו בדיוק הסיבה שבאמת יש מסלול קשר בחברות. הרי לכל חברות הביטוח היום יש יותר עסקה. להמון בתי השקעות, אמנם לא לכולם, יש 100 ומשהו בתי השקעות בארץ, אבל הגדולים יש להם יותר עסקה, כי הם באמת רוצים את הלקוחות האלה, אבל עדיין, אם אני לא אהיה במסלול הכשר, אז יש יותר עסקה מול הגוף, אבל לא, הוא בעצם צריך לעשות כל עסקה שהוא עושה עם גוף אחר, שהוא קונה איזה שותפות, הוא קונה איזה מניה, הוא קונה משהו, צריך שיהיה לו יותר עסקה לגוף הנושא. ומה הסיבה, למעשה, מה הסיבה שבמסלולים הכשרים לא ניתן לקבל הלוואות? הרבה פעמים פונים אליי לקוחות שרוצים הלוואה, אז רואו להם, אם אתם במסלול קשה, אתם לא יכולים לקבל הלוואה על הכסף. זה היה נכון, עדיין יש חברות שבאמת אי אפשר לקבל הלוואות, אבל יש חברות שכבר אפשר. בחלק מהגופים ניתן לקבל הלוואות. הבעיה היא באמת כמו שדיברנו. אם אני בן אדם שאני לוקח בעצם הלוואה, זה בעצם נכס שנמצא בתוך המסלול. בוא נבין, אני נכנסתי למסלול השקעות, יש שם 10 מניות, 3 אג"חים, והלוואה שבעצם נתנו אותה למישהו אחר מהעמיתים שם. אם לא יהיה יותר עסקה מול הבן אדם, נמצא עצמו, לא קשה, אני בעצם לקחתי הלוואה, לא קשה. הבנתי, אבל זאת אומרת שהיותר עסקה... הוא לא פותר את זה, היותר עסקה הכללי של החברה לא פותר, אם יעשו, דרך אגב, בהסכם ההלוואה אפשר להכניס סעיף, אני יודע שהעבודת צעדה חרדית ביקשו להכניס סעיף מסוים, וחלק מהחברות הכניסו את זה, שמי שלוקח את ההלוואה הוא בעצם חותם על הסעיף הזה, שזה כפוף, לא יודע להגדיר את זה מדויק, זה ההגדרה ההלכתית. אבל תחת היתר עסקה, וממילא זה בסדר. אבל יש פה שאלה. ודאי שיש, רגע, יש לי שאלה לשאול. אנחנו יודעים שיש הבדל בפערים בתשואות. רוב הלקוחות שלך משקיעים במסלולים הכשרים? לי יש המון לקוחות, אני לא יודע להגיד רוב, אבל נראה לי שכן, שרובם עדיין במסלולים הכשרים, לא כולם אצלי לקוחות דתיים ולא כולם מחפשים את זה. אבל כן, אנשים משקיעים במסלולים כשרים. אם יש הבדל בתשואות, יש הבדל, יש פערים. זה לא בגלל הכשרות. הכשרות זה לא מה שלוקח פה. לדוגמה שאני קונה אוף, אז נכון, חלק מרכיב גדול ממנו זה שהיה שחיטה מסוימת והיה משגיח, ושאיך שהעבירו את זה ומה עשו, ויכול להיות, או שאני אוכל במסעדה, שהכשרות משפיעה על המחיר. פה זה זניח, זה בכלל לא משפיע, אפשר להגיד, כי זה גם לא מגיע מאותו כסף. המסלול יכול לייצר תשואה. רק שכל כשרות זה דרך הפעולה שלה, אבל אם אני לדוגמה משקיע דרך מדדים, שככה זה רוב המסלולים הכשרים, אז יש כאלה שיגידו שאי אפשר להקות את המדד, וזה אולי נכון לאורך שנים, אבל בשנים מסוימות כן אפשר להקות את המדד, ואז באמת המסלולים האחרים יהיו... תגיד, הרי יש פה שאלה שעלתה אם אתה משקיע במטבע כמו ביטקוין, ביטקוין שמרוויח בשבת. שאלה טובה, אין לי מושג האמת, היא בנוגע למטבעות איך אפשר, אם יש באמת בעיה הלכתית, מה הכוונה בשבת? בשבת המטבע הוא לא פעיל. אם אני אקנה בשבת, אני אעשה משהו זה, יישב אצלי בארנק, אין בעיה. שאלה איך, מתי אני מייצר את העסקאות? אם ייצור העסקה ביום ראשון, אז זה לא מפריע שהעסק מרוויח בשבת. בדיוק. הבנתי. עכשיו תגידי רגע, מי קובע מהם הגופים הכשרים שניתן להשקיע בהם? בעצם הגופים פנו לגופי הכשרות וקיבלו הכשר. יש היום, אפשר ללכת לבדוק בכל חברה שהיא איזה כשרות יש לה. זה מופיע בכל האתרים של כל החברות, בתי השקעות, כולם מציגים את התעודת כשרות שלהם. בגופים האלה מפקחים. זה מאוד מתפתח בשנים האחרונות. פעם המסלולים הכשרים היו מאוד אג"ח ממשלת ישראל או כן. משהו כזה, וזהו. נכון, היום הם הרבה יותר מגוונים, יש הרבה פתרונות הלכתיים. יש כשרויות שיותר מקלות ויש להם באמת רשימות גדולות מאוד, יש כאלה שפחות. אבל הדבר הזה מאוד מתפתח מסיבה פשוטה, אם מעולם ההשקעות הזאת יודעת, הרי יש היום השקעות ESG. מה זה ESG? אני משקיע בדברים ירוקים, אני משקיע בדברים חברתיים, בדברים שעושה טוב בציבור. אנשים היום מבינים גם מהפן הזה, אני רוצה לעשות טוב, אני בתור בן אדם דתי, לא רוצה להחזיק משהו לא קשה.
זה קל לאנשים להבין את זה. אבל גם העולם הזה, גם המשקיעים שמגיעים מעולם הדתי, גם הם מתפתחים, גם הם מבינים שהם רוצים לא רק להחזיק האג"ח של ממשלת ישראל, לא רק להחזיק את זה, הם רוצים עוד דברים, ואז נכון. באמת יש... זה מגיע ביקוש מהאנשים שבעצם רוצים לקבל תשואה, הם לא רוצים להרגיש שהם סוג ב' אם הם רוצים כשרות. מצד שני, פעם לא היה מודעות לכשרות, והיום יש הרבה יותר מודעות. נכון. חמיכה, הוא היה אחד מהראשונים שדיבר על נושא של פנסיה. מסלולים קשרים. כן, נכון. הפנסיה זה היה מ... ב-2008, שהגיע החוק של פנסיית חובה, אז בעצם נוצר ביקוש. כי אנשים, פעם אנשים, או שלא היו משקיעים, או שהם לא היו מודעים בדיוק למה שהם עושים, אבל הרבה אנשים גם לא היו משקיעים, או שהיו משקיעים באיזה נדלן, היו קונים נכס. ואז פתאום כל בן אדם יש לו מניות, הוא פתאום מרגיש, יש לו מניות, יש לו אגרות חוב. בלי רצונו, הוא נמצא הרי באיזה מסלול מסוים, קנו לו את המוצרים האלה. אם הם לא קשרים, יש לו קשרים, יש לו בעיה. והוא באמת אז פנה לגופים, הגיע עם, זה התחיל עם, חושב, עם עמדת צעדה חרדית, שפנו להרבה גופים, ואמרו שזה לא יצליח כל כך היום, אבל לכל חברה יש לה כשרות, לפחות מסלול אחד, אם לא יותר, ויש פתרונות לכולם. אז יש את זה היום בקרנות פנסיה, יש את זה בקופות גמל, ויש את זה בקרנות השתלמות. ובחסכונות הרגילים למעשה, בפוליסות חיסכון גם יש מסוים? גם בפוליסות חיסכון יש את זה, יש היום את זה היום גם בעולם ה-P2P, כמו שאמרנו, זה בעצם כמו איגרת חוב, זה נותן הלוואה לבן אדם פרטי אבל, אז כמובן יש שם תראי עסקה. הלוואות חברתיות. כן, הלוואות חברתיות, יש את זה בגופים המובילים בארץ, בנושא הזה יש להם תראי עסקה. יש גופים אפילו בחול שיש להם את תראי עסקה. תגידי, ככה לקראת סיום, תן לנו ככה איזה טיפ ככה למשקיעים האלה שרוצים באמת להשקיע במסלולים קשרים, איך הם יודעים להבדיל בין המסלולים קשרים בחברה הזו לבין המסלולים קשרים בחברות האחרות, מה צריך להנחות אותם בבחירת, האם יש משהו, זה כמו באוכל שיש הרבה קשרויות, או שברגע שאומרים לך מסלול קשר זה בסדר? לא, זה יותר דומה לאוכל, יש סוגים של קשרויות, כל אחד צריך להחליט שיתייעץ עם רבותיו, ויראה באמת איזה דרגה של כשרות הרב שלו אומר לו לקחת. באמת יש הבדלים בין הגופים, יש מי מחמירים ביותר שהם לא סומכים על היתר עסקה בעצם, לפתרון שיש, יש היתר עסקה פרטנים, רוצים אחד מול אחד, בעצם שקים רק בגלל... או שמיטה ויותר מכירה, זאת אומרת, זה... כן, זה דומה. אז יותר גדול. יותר גדול. הם נותנים לדוגמה רק להשקיע באג"ח מדינה. אלה המסלולים של פעם שאנחנו... שזכורים לי לפני עשור, אוקיי, של נכון. רק כבר זה. כבר הרבה זמן, אג"ח ממשלתי ואופציות. כן. קשה מאוד לייצר תשואה לאורך שנים. יש, הכי נפוץ היום אולי זה בין הגופים, זה עבודת צעדה חרדית שיש לו בעצם, הוא לא מתערב למנהלי השקעות, הוא נתן להם דרך תעודות סל, הוא בנה להם מסגרת, תשקיעו ככה כן. והם יכולים לעשות מה שהם רוצים, הם לא צריכים לבקש. לעומת זה יש היום קשרויות יותר חדשות, תשואה כהלכה, הרב דביר רואה אמת, הוא היה אחד מהוותיקים בהתחלה. שהם נותנים כשרות גם להשקעות ספציפיות, הם פשוט בודקים את החברות, חברות או אגרות חוב, הם נותנים להם את העסקה, זה קל, ואם זה חברה מניה, אז הם בודקים האם היא פעילה בשבת, מה הפעילות שלה, אם יש בעיה, אין בעיה בסוגי הפעילות. מאוד קשה לפקח על זה, אבל הם עושים את זה, ומילא נותנים מרווח יותר גדול. אז הנה, נתת לנו טיפ גם הרב וגם הסוכן וגם המתכנן, והנה, אני גם הכשרתי לך שיר, כי אברהם פריד לקח כמה שירים מהעולם החילוני, והכשיר אותם, אז הוא לקח את השיר, מישהו הולך תמיד איתי, ובוא נשמע את זה ביחד. אז אני ממש תודה רבה לך. ימים חמים, ימי בצורת קנאי יפשו כסדה אדמה צדיק אמר ולא נותר לי קצורת שאלתי, לחשתי בשביל מה החורף שוב יקה ביקור אחרת המבט עושה גרירי בשתי עיניים ומסיקי קירות ניבט העצב שאלתי לחשתי עד מתי
אוכלי תדר עם רוח ידר עלינו שלו על גב ביתי מי יודע מי שומע מי שהוא הולך תמיד איתי אחלי תדר עם רוח ידר עלינו שלו על גג ביתי אני יודע אני שומע מישהו הולך תמיד איתי בדידותי זועקת עלי פנה בשתי כפות ידה את צערי חילקתי פת לחם שאלתי האומנם ביקדיי את פילתי את סתך הלאה עוד לא חשוב שפתיים מתוכוני אני יודע מי שהוא למעלה רואה עוד השישי בחלוני שלטק מודיעין הוא מתחם עבודה שיתופי ליזמים וחברות. בשלטק תמצאו עמדות עבודה אישיות, משרדים סגורים, חדרי ישיבות מרווחים, מרחבי הדרכה משודרגים, בקיצור, כל מה שעסק בצמיחה צריך. שלטק, עסקים שגדלים יחד. מחפשים חוויה משפחתית שוברת שגרה? דייט מוצלח ורומנטי? חוות צהלה מזמינה אתכם לרכיבת שטח חווייתית במיוחד.
בתוך הנוף עוצר הנשימה של עמק הילון. חווה צהלה, תתכוננו להתאהב. לפרטים 055-662-6773. רדיו חזרנו אליכם אחרי דניאל ואחרי הרב, עכשיו אני ושירה ככה נסיים איתכם את השידור, אבל שאלות שעולות, אז שירה, את עובדת עם כל המגזרים, דתיים, חרדים, חילונים, יהודים, ערבים. הרבה פעמים אני שומע משפטים, אשר ביטוח חיים זה לאחר המוות, למה אני צריך לדאוג? אם אני עושה, זה לא מוריד מהביטחון שלי, אז כבר הרב ליד ענה לנו קצת, אבל בכל זאת. למה אני צריך לדאוג היום אני צעיר? למה צריך לדאוג לפנסיה מה יהיה בעוד 40 שנה? שירה. כן. אז זה באמת מעניין. בכלל, התוכנית היום הייתה מאוד מעניינת. גם האורחים דיברו מאוד יפה ומאוד חשוב. אני רוצה שנייה רגע להגיד משפט על המשרד שלנו. יש לנו משרד מאוד מאוד מיוחד ומודיעין שאנחנו עובדים בו. ויש בו מגוון מאוד רחב של אנשים מדתיים וחילונים וחרדים, ובאמת יש את כל הסוגים, ולכולם יש מקום. וכמו שאנחנו מקבלים ככה את העובדים במשרד, וזאת הקשת שאנחנו נהנים ממנה, ולראות את כולם, ולא להגיד שזה יותר טוב וזה פחות טוב, זה באמת משהו מאוד מאוד מיוחד, שאני באופן אישי מאוד אוהבת ומרגישה מחוברת למשרד. אז ככה בעצם אנחנו נותנים מענה לכל הכוח, ועכשיו אני מתחברת ועונה על השאלה שלך. אפשר להתאים לכל הכוח את מה שהוא צריך, כמו שהיום יש את המסלולים הכשרים, ויש לא סתם מסלולים כשרים, יש אפילו עוקבי מדד, מסלולים, באמת יש מענה לכל אחד ולכל מה שהוא צריך. אז בנושא של הביטוח חיים, זה הרב באמת ענה לנו קצת על העניין הזה, שזה בעצם היום זה המינימום, זה השתדלות, זה הדבר הכי קטן שבן אדם יכול לעשות, ביטוח חיים. ביטוח בריאות, זה באמת דברים קטנים שיכולים להפוך את את העתיד של המשפחות. וכמו שאנחנו לא יוצאים ומתגרים בגורל, כמו שאנחנו לא ניסע עם האוטו ונעבור באדום, כמו שאנחנו לא נלך לעבוד חודש שלם ונצפה שבסוף החודש יהיה לנו אוכל בבית. אז בעצם כל הרעיון הזה זה לעשות את המינימום, לעשות את ההשתדלות שאני יכול לעשות בעצם כדי לדאוג למשפחה שלי. כן. רציתי להוסיף על זה ככה כמה דברים בנושא של ההשתדלות ושל הביטחון. יש כמה רבנים שהם כבר דיברו על זה במהלך החיים, הרב עובדיה יוסף, הרב פיינשטיין, שהוא היה רב גדול בארצות הברית, שאח של חמי, הוא היה תלמיד מאוד מובהק שלו, הרב אפרים גרינבלט, שהוא היה תלמיד מובהק שלו, ובאחד הפסקים שלו הוא כתב שביטוח חיים זה, הוא כתב את זה בצורה כזו, אין שום חיסרון בקניית פוליסת ביטוח, בגלל מפני שזה כל עסקים שאדם עושה. מה העסק שאדם עושה? הוא אומר, אני נותן לך כסף, כדי שאם חס וחלילה יהיה מצב שאני לא אוכל להיות, אתה תחזיר לי ואתה תיתן לי כסף. זה עסק. עכשיו, היום אנשים, גם אנשים דתיים, גם אנשים חרדים, כולם, הם לא אומרים, טוב, אני לא אעשה עסקים כי אני סומך על הקדוש ברוך הוא. יש גם משפט בארמית שאומר, פשוט נבלתך בשוק ואז יצטרך לבריאות. מה זה אומר? זה אומר שתעשה הכל כדי לא להצטרך. זאת אומרת שגם אם חס וחלילה קרה משהו, שלא תגרום למשפחה שלך להיות תלויה באנשים אחרים. כשאתה עושה ביטוח, אתה עושה את ההשתדלות. אתה לא מוותר. אתה לא אומר, אני עכשיו אעשה השתדלות, ואני אעשה ביטוח ואני לא סומך על הקודש ברוך הוא. כי אנחנו בעלי עצמאים, בעלי עסקים העצמאים, ובכלל אנשים, יודעים שאנחנו יכולים להשקיע בעסק. זה לא מבטיח לנו הצלחה, אבל ההשקעה בעסק זה ההשתדלות שלנו. ועדיין שאנחנו משקיעים בעסק, ואנחנו רוצים להצליח, אנחנו עדיין אומרים שאנחנו רוצים להאמין שזה יעבוד, זה לא מבטיח. ואותו דבר, הביטוח זה לא במקום האמונה, כן. זה לא במקום הביטחון, הביטוח זה ההשתדלות שלנו. עם ההשתדלות שלנו, אנחנו גם צריכים להתפלל שהכל יעבוד והכל יצליח. שוב, אנחנו מדברים לכל זה, לכן הלא להזדקק, לפתוח, לעשות את ההשתדלות, זו הסיבות האמיתיות שבן אדם צריך לעשות ביטוח. וגם כשאתה עושה ביטוח, אתה לא רוצה להשתמש בו, אתה צריך את הסיוע מלמעלה. שלא תשתמש בו, לא במקרים קלים ולא במקרים חמורים יותר שלא יצטרך. וגם בפנסיה, גם בפנסיה, לשבת ולהגיד, יהיה לי בפרישה, אני אסתדר. לא, זה קצת לעשות משהו שהוא יותר מושכל.
לדאוג מהיום. נכון, צריך בן אדם תמיד לשים כסף ליום צריך, וזה החיסכון. אנחנו מגיעים לסיום. אז קודם כל, תודה רבה לכם על ההקשבה. תודה רבה לפאר, ותודה רבה לעדי, שככה יושב בצד וגם שומע אותנו. תודה רבה לרב ליעד, שהיה וככה העיר את עינינו, ואנחנו ממשיך לשמוע אותו. ותודה רבה לדניאל, תודה לך שירה, שאת איתי ככה לאורך כל הדרך, וגם גם מדברת וגם מחכימה אותנו בידע. ובשבוע הבא אנחנו נדבר על כל נושא של דירות, כל מה שקשור לדירות, יהיו פה עורכי דין ושמיים ומעצבים, אז ככה ששווה לכם גם כן להיות איתנו גם כן בשבוע הבא. ואנחנו מסיימים ככה עם חלליות של ברי סחרוב וחנן בן ארי. תודה רבה לכם. תמר רטובה